אנחנו אוהבים כדורסל. כי כדורסל זה כיף, כדורסל זה דרך חיים, כדורסל זה מסע מופלא. הדרך הזו היא טובה, היא כיפית, היא מלמדת. זה תמיד מרגש אותי מחדש. גם הכדורסל עדיין מרגש אותי, אבל בטח שמדובר בילדים ובחבר'ה צעירים. לומדים חברות, לומדים להתמודד עם קשיים, לומדים ללכת אחרי החלומות שלנו, אחרי מטרות,